da levata בסן פרנסיסקו יש המשך הגשר הלא נגמר כמו ישו הולכים על המים
וככה דופקים את הברכיים. האוניברסיטה ויום ראשון הפעילות מתחילה ב-10:30. בעיירה הכי גבוהה בהרי פורטוגל, הפארק הפורטוגלי. כיכר העיר הקטנטנה הזאת בלב הפארק. הנה הם פה עושים חזיר על האש. הוא הולך לחתוך שוארמה. שוארמה, משהו משהו. אומריקו, בשבילך. הגברים תופסים עמדה פה. תופסים עמדה. נכנסים לכנסייה. Ecco il
לעשות בידיים, ותולות פה את הכביסה משותפת. זה מהמעיין. שמאלה מאוויר, איזה מקום, לישון ים. אין, מסריק, רואים ממש, אין יותר טוב מסריק. מה יש לך להגיד על המקום הזה? מוזר,
אפשר בצילום להבין את כל מה שרואים. נקודה מדהימה. אוקיינוס האטלנטי עם הים התיכון, נקרא הכיף הקדוש או קאבו דה וינסנטה. אנחנו עכשיו משקיפים לאוקיינוס לצד מערב, כאשר זה נוריק. זאת אשת הים התיכון, ים תיכונית לגמרי, לבנטינית לגמרי, כבר לא אורופאית. מזרחית לנקודה הקודמת. אני מסריט. מדהים.
find the reason.